הצטרפו למסע מרתק ומפתיע עם הבוקסניה, המדריך הידוע. בשיר ובזמר, העשרה, פעילות בחוויה וגם סדנה. נחווה את החומר, ניתן דרור לרעיונות ונצא מהקופסה. כל אחת יכולה. במוכר בתחפושת, תגלי עולם אחר, לא סטנדרטי. אם מוכר בתחפושת, תתחילי ליצור ולאהוב את הפרקטי. החומרים המוכרים נגישים לכל אחד, מחופשים ליצירות פאר בגימור מיוחד. פתחי פתח והציצי. ועכשיו בואו ונכיר את הבקבוק מההתחלה. נרות עם רובי מים משעשע. תחרות התאמת הפקק לבקבוק המתאים. מאתגר. תחרות קפיצה בחבל מניילונים. כל אחד יכולה ליצור את זה בבית. ריבונו אלוהים ידעתי כי הנני ביותך יש לך שאלות? את רוצה עוד פרטים או פשוט להזמין? הרימי טלפון 054-8414-881 להתראות ולהשתמע.